שלום לכם וערב טוב. רגעים של שמחה אדירה ומתח מתנקזים לתמונות האלה. תמונות ראשונות של שחרור החטופים בפעימה השלישית לעסקה בערב הזה. הנה התמונות של השיירה שעוברת לשטח ישראל, והם כבר נמצאים בשטח ישראל בידיים ישראליות. חוזרים הביתה אחרי 51 ימים בעזה בשבי חמאס. 9 ילדים, 4 נשים, ובדרך לשטח ישראל גם אזרח ישראלי רוסי ו3 עובדים זרים מתאילנד. 17 חטופים שחוזרים הביתה הערב. אביגיל עידן בת 4, הגר ברודץ בת 40, עופרי ברודץ בת 10, יובל ברודץ בן 8, אוריה ברודץ בן 4. חן גולדשטיין אלמוג בת 48, אגם גולדשטיין אלמוג בת 17, גל גולדשטיין אלמוג בן 11, טל גולדשטיין אלמוג בן 8. אלמה אברהם בת 84, אביבה אדריאן סיגל בת 62, דפנה אליקים בת 15 ואחותה אלה אליקים בת 8, ורון קריבוי בן 25. כולם חוזרים הערב הביתה. והשחרור של אביגיל עידן בת 4 מכפר עזה שהוריה נרצחו הוביל לפרץ של רגשות שמגיע עד הבית הלבן והנשיא ביידן. Abigail was among 13 hostages released today from Gaza. Thank God she's home. The little, I just can't imagine the enjoyment and I wish I were there to hold her. זה הנשיא ביידן, ואנחנו רוצים להיות מיד איתך. עכשיו הדס גרינברג, את נמצאת בשפיים שם עם קהילת מפוני כפר עזה, שחבריה רבים משם הם בין המשוחררים הערב, וההתרגשות שם איך לא ענקית. ללא ספק מיכל, מחיאות כפיים ודמעות והתרגשות, ומה שאת לא רוצה היה כאן, חיבוקים, וכולם עוטפו אחד את השני, ומחיאות כפיים כשהם ראו אותם עוברים וכאן נכנסים לישראל. 450 מפוני כפר עזה נמצאים כאן מהשבת השחורה, חיכו לרגע הזה 51 ימים, והרגע הזה הגיע, וכל התפרצות הרגשות הזאת ניכרת כאן מאחוריי. הם כל פעם מסתכלים כאן על המסך מאחורינו שמחליף את הערוצים, ורוצים לקבל עוד ועוד ועוד פרטים בדיוק איפה חטופים ששוחררו נמצאים ממש עכשיו. כל רגע שהם רואים את התמונות שלהם כאן על המסכים הם מתרגשים והם בוכים. צריך לציין שמתוך 13 המשוחררים 10 מקרב קהילת כפר עזה כאן, משפחת ברודץ ומשפחת גולדשטיין ואביבית סיגל, כולם כאן חיכו להם הרבה מאוד זמן במתח רב, וגם עכשיו המתח כאן נמשך גם אחרי שהם נכנסו לישראל, כי הם מחכים לראות אותם. כל תמונה שהם רואים כאן שלהם מעוררת בהם פשוט דמעות, והם מתחלקים, ואת שומעת עכשיו את מחיאות הכפיים כאן של כולם מהתרגשות. זו התחושה כאן בשפיים בקרב קהילי כפר עזה. מגיע להם לחגוג את הרגעים המתוקים האלה. תודה רבה הדס, באמת הנה עוד מחיאות כפיים שמאוד התרגשות. באמת לא היה לנו ערב אחד שדומה לערב אחר, ואנחנו רוצים להיות איתך סולימאן מסעודה, ואתה מביא פרטים על המקום, על המיקום שבו הוחזקו החטופים שחזרו היום. לפי הערכות מיכל אפשר להגיד הערב שהחטופים ששוחררו היום הוחזקו בצפון רצועת עזה. זאת הסיבה למעשה שהם שוחררו לנקודת מעבר ישראלית בצפון מזרח הרצועה. המצרים אפשר להגיד מיכל ביקשו לקבל את החטופים לרפיח, אבל בישראל התעקשו לא לעשות את זה, גם מכיוון שהם הוחזקו בצפון הרצועה וגם מכיוון שאחת הפצועות נמצאת במצב קשה והיה צריך לפנות אותה כמה שיותר מהר. ישראל קיבלה למעשה מידע מודיעיני ברגעים האחרונים על מצבה הקשה. לגבי ההסכם מיכל, כדי שחמאס תעמוד בהסכם הנוכחי הם צריכים לשחרר מחר 11 חטופים ישראלים לפחות. אנחנו גם מבינים שבישראל אותתו אתמול למשלחת הקטרית שהם בעד הערכת ההסכם, למעשה הערכת הפסקת האש, בתנאי שחמאס עומד בהסכם. על כל יום של הפוגה באש 10 ימים, זה המסר החיובי שהעבירו בישראל לקטרים, ואנחנו מחכים לצד השני. אני חושבת שגם ביידן התייחס ערב למאמצים להרחבת העסקה הזאת. תודה רבה סולימאן, ועכשיו לך ראש התחום הפלסטיני ליאור לוי עם הכותרת שלך.
כן, תראי מיכל, חמאס מחפש סוג של מהלך עכשיו שיהפוך את הקערה על פיה בסיום הפסקת האש הזה. בזמן שאנחנו מתרגשים ובצדק משובם של החטופים, הם כבר זוממים בעצם את המהלך הבא. חמאס יצר רשת מנהרות תת-קרקעיות הרבה יותר מורכבת, הרבה יותר משוכללת ממה שחשבנו ערב המלחמה, ואחד התרחישים שצריכים לעמוד לנגד עיני של ישראל הוא ניסיון של בריחה של הנהגת חמאס דרך המנהרות מרפיח, כלומר ציר פילדלפי, כאשר איתם גם חלק מהחטופים, ייתכן אפילו חיילים, שאותם הם ינסו להעביר למדינה עוינת כמו תימן, איראן או לבנון. צריך לשים לב היטב לנקודה הזאת שחמאס זומם. תודה רבה, אליאור.